גלית, מה הביא אותך מאיש חינוך ומחשבים להתחיל לכתוב ביוגרפיות של אנשים? אני חושב שהכל מתחיל מתמונה של סבא שלי בשנגחאי. מה הוא עשה בשנגחאי, סבא? שאלה מצוינת, לא יודע. אין מושג, ואין את מי לשאול. וחשבתי שזה לא טוב, זה לא טוב שיש דברים כאלה. אני אוהב לשמוע, אני אוהב להקשיב, אני יודע לעשות את זה. המטרה היא לשמוע את האדם, ומה שהוא רוצה זה מה שיהיה. אבל אני משתדל טיפה לתת מהידע והיכולת לעבודה שלי. אני חצי פסיכולוג, זאת אומרת, אני רק שומע. אני לא... וכמה פעמים אתה פשוט צריך לשים כיסמים בעיניים כדי לא להירדם מסיפור חייו של אותו אדם? זה לא קורה לי בכלל כי אני אוהב את זה. כי אני נורא נהנה מזה, כי אני חושב שמי שלא אוהב להקשיב ויודע להקשיב, יש מקצועות פנטסטיים. כן, תודה רבה.